שלום לחמש צופיים, מה שלומכם? כאן אבי פה, אנחנו פה היום באורוות האומנים פרדס חנה עם חזי. תכירו את חזי, אהלן חזי, מה שלומך? שלום שלום אבי. תספר לנו קצת על עצמך. כן, אני גיטריסט קלאסי. איך קוראים לך? אני יובל. מה את עושה בחיים? אני מעצבת גרפית. הופה! כן. שלום לחמש צופיים, מה שלומכם? אנחנו פה עם יובל, באורוות האומנים. נחתה עליי! בואי נספר, בואי נראה מי. יובל, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? מצוין, ספרי לנו מי את. אני יובל עזרא. אני מעצבת גרפית ומנהלת דיגיטל. אני עושה בעצם את כל הדבר הזה שקורה כאן, את העסקים. חזי, איזה מוזיקה מרפאת. לא יאומן. ואני רוצה לחזור חזרה ליותר, זאת אומרת, לנגן יותר, להופיע יותר. וזה חלק מהסיבה שהיום אני נמצא פה יחד עם אבי, שאנחנו נעשה את הפודקאסט הזה, שאני אוכל להפיץ אותו ולנסות לגייס יותר הופעות כאלה ואחרות.